הדוברים, חברת הכנסת טלי גוטליב. כן, גברתי, ראשונת הדוברים, בבקשה. אולי נעשה חילופים? חברים, זה בדיוק שתי דקות, אתם תתאפקו וזה חשוב מדי. הכי קל לי לא לעלות לפה. את לא תלוקח לזמנים, אדוני היום. מי גרוש פה? יש פה מישהו גרוש? חוץ ממני? מישהו התגרש פה? גברים. אני נשוי, אבל הייתי גרוש. היית גרוש. רק גרושים יבינו את מה שאני אומרת פה. תקשיבו טוב. אני לא מאחלת לאף אחד להתגרש. אני לא מאחלת לאף אחד להתגרש. זה שבר כל החלומות. באמת, כולם מאוד מאוד רוצים שזה יצליח, רוצים להוליד ילדים, רוצים לחיות happily ever after. זה לא תמיד קורה. עכשיו, כשרוצים להתגרש ממך, ואני רצו להתגרש ממני, את זה אפשר אולי להבין, נכון? אבל, עכשיו אני רצינית לגמרי. אם אני הייתי נותנת לשנאה שאוחזת בך כשרוצים לעזוב אותך, קנאה, כי אתה גם מאוד מקנא, כי במקרה מישהי אחרת נמצאת שם, יותר יפה, יותר שווה, יותר הכל, לא משנה מה, כי לקנאה, רגע, זה רציני מדי, חבר'ה, תקשיבו טוב, מר פרוש, תקשיבו לי טוב, אם אני הייתי נותנת לקנאה, לשנאה ולרגשות הכי מכוערים להוליך אותי בהליכי הגירושים, הייתי יכולה להשאיר את הגרוש שלי, שהוא אבא מדהים לשלושת ילדינו, יכולתי להשאיר אותו בלי כלום, למה? כי בחסות החוק הישראלי, לגברים אין סיכוי בהליכי גירושים. ותקשיבו טוב. ותקשיבו לי טוב. לא מעניין אותי מה תגידו פה. אני שמתי לי למטרה להיות פה ושופר של אבות בישראל, שזכותם להורות ולהיות אבא זהה לזכות שלי להיות אימא. ואני אינני טובה יותר מגבר. גבר אינו נחות ממני ולא פחות ממני. ועל כל גבר מתאבד, גבר התאבד השבוע, תלוי מעל אחד הצמתים, זה לא פתח כותרות, כי זה לא מפריע לאף אחד. ואני פה באתי ביום של פיליבסטר של אופוזיציה לומר לכם שיש לנו חובה לדאוג לילדי ישראל לפני הכל. כי גירושים זה סיוט, וזה טרגדיה, וזה שבר כל חלום. אבל עם כל הכבוד, הילדים, ורק הם, עומדים בבסיס התהליך הזה. ואנחנו חווים להם הורות משותפת, שוויונית, שוות זכויות, לאבות ואימהות. ולא ניתן לבית משפט לענייני משפחה להמשיך לנהל את הדיונים בדלתיים סגורות, כשהכל נעשה שם במחשכים. לא ניתן לפגוע בכבודם של אבות בישראל רק כי הם גברים. אנחנו נעשה את זה גם אם כל ארגוני הנשים בישראל יעמדו על הראש שלי. כי ילדי ישראל זכאים לאבות ואימהות בחיים שלהם, ואנחנו מחויבים למטרה הזאת. תודה רבה. תודה רבה, חברת הכנסת טלי גוטליב, בהחלט.